השנה הזאת התחילה בהבטחות גדולות. למעמד הביניים למשל. ניצחנו! שהמפלגה שאמורה לייצב אותו זכתה להישג אלקטורלי עצום ולתיק האוצר. איך עברה השנה על ההבטחות שלה? מדינת ישראל יכולה להוריד את מחירי הדירות ב-25% תוך 6 חודשים. אוקיי, זה לא קרה. I'm gonna do everything in my power to make sure there gonna be civil marriages in Israel. לא קרה. אני לא אתן לאיש למוסס את התהליך המדיני. נכון, התהליך המדיני. מה איתו באמת? כל אדם בעולם הזה מכיר בכך שהתהליך המדיני הגיע למבוי סתום. והפלסטינים באופן כללי? אנחנו לא מבדילים חמאס חול, חמאס עזה, זרוע מדינית, זרוע צבאית. כל ראשי החמאס הם חלק מאותו ארגון טרור. אבל מה עם ההבטחה המרכזית של יש עתיד? איפה הכסף? מצאנו את הכסף? איפשהו בין איתמר ליצהר קבור הכסף. בין איתמר ליצהר. שם קבור הכסף. נשאר רק לחפור אותו החוצה אז? אבל אם מדברים על אכזבות, מה עשה השנה?